נתן גושן מתגעגעת. אנחנו נגן את השיר כשהקאפו שלנו בסריג רביעי, זאת תהיה גרסה קלה. בואו נצא לדרך. האקורדים שלנו הם F, DM, AM ו-G. תיבה לכל אקורד, זאת אומרת אני סופר עד 4, 4 רבעים לכל תיבה. הפריטה שלנו תהיה פריטה כשאנחנו פורטים ב-1 ו-3 ו-4 בכל רבע, סליחה, רבע ראשון, שלישי ורביעי, כלפי מטה, 1, 2, 3, 4, ובין הרבע הרביעי לראשון אני פורט כלפי מעלה, 1, 2, 3, 4, ו. עכשיו הווה הזה זה הזמן מעבר שלי בין אקורדים, אני לא חייב לפרוט גם את האקורד, 1, 2, 3, 4, ועובר ל-DM, עובר ל-AM, ועובר ל-G. עכשיו מי שמכיר את האף הגדולה כמובן נהדר, מי שלא, האף הקטנה, מטר רביעי, שלישי ושני, שריג שלישי, שני וראשון, מי שיכול ללחוץ על המטר הראשון בנוסף בשריג הראשון, מעולה זה, סוגר לנו את האף, מי שלא, שיקח את האף, האף מייג'ר 7, יותר נכון, שבו אנחנו משחררים את המטר הראשון, ואז אנחנו מחזיקים רק מטר שני, שלישי ורביעי. אז זה יוצא לנו סך הכל, אני נגן עם הברה. 1, 2, 3, ו... וחוזרים על המהלך הזה שוב פעם. 1, 2, 3, 4, ו. מפה אנחנו עוברים לאקורד DM, לאקורד F, C ולאקורד G. והשורה הרביעית DM, DM ושתי תיבות של אני נגן פעם אחת, את כל הבית, תנסו לנגן ביחד איתי, זה יעזור לכם מבחינת הקצב. נגן אותו קצת לאט. 1, 2, 3, בא ו... ולאם, מסיים שורה שנייה, G, עובר לשורה שלישית. ושורה רביעית מתחיל עכשיו, DM ל-EM ושתי תיבות של F. מפה הפזמון שלנו, את הפזמון אני מנגן עוד תיבה של F, עובר ל-DM, מפה ל-AM ול-G, וזה הכל, זה הפזמון. זאת אומרת, אלה האקורדים F, DM, AM ו-G. עכשיו מי שרוצה לקחת אותו לכיוון שהוא טיפה יותר קצבי, יותר מתאים לאופי של השיר, אנחנו ניקח אותו לפריטה שהיא קצת יותר גרובי. זאת אומרת, אם אני לוקח את הפזמון, שזה אומר, 1, 2, זאת אומרת, אני פורט את הכל, מיתרים עליונים, שוב פעם את הכל, ונותן שתי פריטות חסומות. זה טיפה יותר מאתגר, זה למי שכבר יותר, יותר בקי בקצב הפריטות. 1, 2, ו... ולאחר מכן אני עובר לאקורד DM. אז יש לנו... שאני פורט. פעמיים למעלה, 1, 2, 3, ואז דאון, אפ, דאון. ואני סותם עוד 3 פריטות, שימו לב שהזרת נשכבה לי פה על המיתרים. סך הכל. ועושה את אותו הדבר עם AM ו-G. כשאני חוסם ב-G, אז לא נשארו לי אצבעות לחסום עם הזרת, אני פשוט משקיל את האצבעות. עוד הפעם.
לא לשכוח, ללחוץ על כפתור הלייק, להירשם לערוץ, תכנים כאלה עולים כל הזמן, יאללה, שיהיה בהצלחה.